תנסח את המשפט ההפוך למשפט המקורי שמופיע בלוח. נתון AC, חוצה את הזוויות ABC, צריך להוכיח ש-ABCD הוא ריבוע. זה מראה די נדיר היום, תלמידים לומדים, ממש לומדים, בבית הספר. מה אתם אומרים? האם הוא צודק? לא. אפילו במשרד החינוך קצת הרימו גבות, מה אתה מלמד וכולי. אמרתי, אני לא נוטש את הקטע הרגשי, אבל בסוף השגרה, הסדירות, הרי זה מה שהם רצו, החמאסניקים, להפוך את המדינה הזאת לטוב עבור. אנחנו רוצים קצת שגרה, קצת מיני שגרה. לומדים מתמטיקה ואנגלית ולשון, אפילו בוחן, היה בוקר בוחן בכיתות. בוקר החלה מערכת החינוך להיכנס לשגרת החירום. בא קשה לחזור לבית ספר אחרי חודש, חודש ומשהו שלא היינו. קשה ללמוד טיפה בראש של מלחמה וזהו. לחזור ללימודים, וואלה, משמח אותי בגלל כל הבגרויות וזה, שעכשיו יש לי זמן ללמוד כמו שצריך ולא כמו מהזומי וזה. A, B שווה למי? ל-DC. ל-DC, יפה מאוד. אל תיתנו למראות האלה להטות אתכם. ברוב הארץ, אפילו ברוב העיר ירושלים, לא ממש חזרו ללימודים. אף שפיקוד העורף אפשר, בהתאם למגבלות, לרשויות רבות לחזור למוסדות החינוך, רק רשויות אחדות חזרו ללמידה, וגם באלה שחזרו, לא כל מוסדות החינוך נפתחו. פתחנו היום את חלק גדול ממוסדות החינוך בירושלים, מהגנים עד לתיכונים. אמנם לא הגיעו בתפוסה מלאה, לא מילאו את הבתי ספר בתפוסה מלאה, אבל אני מניח שביום יומיים הקרובים לאט לאט יתמלאו בתי הספר. רות, אנחנו בדרך. רוני, אנחנו ניסע כרגע לכיוון נווה יעקב, באזור הגזרה שלנו, נסייר שם בין בתי הספר שחזרו ללימודים היום, נבדוק שהשומר במקום, ניתן תחושת ביטחון לתלמידים הנמצאים ולמורים, שהכל תקין. על פי נתונים שהגיעו לכאן חדשות, במחוז ירושלים 5 רשויות בלבד חזרו ללמידה מלאה, במחוז המרכז 4, במחוז הצפון 12, במחוז חיפה 7, במחוז ההתיישבותי 5, ובמחוז תל אביב פתיחה משולבת, במחוז הדרום עדיין אין לימודים. וגם רשויות שפתחו, לא כל בית ספר וגן באמת נפתח. בוקר טוב, ברוכים הבאים, אנחנו שמחים שבאתם, איזה כיף לראות את כולם. היום אנחנו לא לומדים, אנחנו באנו להתפגש ולהיות ביחד ולשחק. בתל אביב חזרו כבר אתמול רק לבתי הספר, אבל הכי רחוק מלמידה. האמת שזה עושה טוב לילדים, וכשאנחנו רואים שזה עושה טוב לילדים, זה עושה טוב גם לנו, המורים, כי אנחנו באמת כאן בשבילם. היא באה כי אין גנים, ולא היה מי שישמור עליה היום, אז פשוט היא באה. היא לא מפריעה, אז היא גם לה כיף. אני מאוד שמחתי, כי באמת כבר הרבה הרבה ימים לא היו בית ספר, וכבר רציתי לראות את החברים, וכן גם הייתי מפוחד בגלל כל העניין הזה של האזעקות, והייתי שמח שזה עבר ואפשר כבר לפגוש את החברים. מתי שבאתי, רק אני וחבר שלי באנו, והייתי מפוחד בגלל שחשבתי שיהיו אזעקות. אתם לא יודעים כמה אני שמחה לראות אתכם. באמת, איך אני מתרגשת. וכל הכבוד לשכבת וו, שבאמת, אני חושבת ששברה שיאים גם אתמול מבחינת הכמויות. מעיין בן צור, מנהלת בית ספר תל חי בתל אביב, הגיע לפתוח את בית הספר למרות מה שעברה משפחתה. בבארי. בלייב ההורים מדווחים על זה שיש מחבלים שנכנסו לתוך הבית. בסוף ההורים שלי שרדו, והסבתא כנראה, היא נהדרת. היא נהדרת והיא כנראה חטופה. שלום. אז מה משחקים פה? המימדים של השבר הם אדירים. אני פה יושבת היום בבית ספר, ומה שבעצם נותן לי כוח זה גם הידיעה שצריך להמשיך ולעשות ולהרים את הראש. זה מה שהביא אותי באמת לפתוח את בית ספר ולהביא את הצוות ולהביא את הילדים. ואני חושבת הרבה על המורות שלי שנרצחו, המחנכות מהיסודי, ובאמת זה כל החיים שלי. אז אני אומרת לעצמי, אני יודעת שהן גאות בי על הרגע הזה. עושה לכם טוב לבוא לבית ספר? כן. רוב המקומות זה אכן לימודים מרחוק, לימוד מקוון. אבל יש גם מקומות שיכולים ופתחו לימודים פיזיים. הייתי במספר מוסדות חינוך שכאלה, שוחחתי עם הילדים, עם ההורים, עם הצוותים. יש הרבה אתגרים. אנחנו עושים את זה בביטחון, בבטיחות, לאט, מאורגן ובהרבה קשב. ולצד אורך הרוח של מעיין, מערכת החינוך מציגה תמונה מבולבלת. כל מוסד חינוכי לעצמו
חלק מלמדים, חלק עדיין בזום, ויש מי שמגיעים רק להגיד שלום. שגרת מלחמה במערכת החינוך. שיש בידוש של...